היית פעם באצטדיון יד אליהו? כן, כן, כמה פעמים. אתה עוד מכבי או הפועל קודם כל? כשהייתי ילד הייתי עד הפועל, אני לא יכול להגיד שזה כל כך מעניין אותי היום, אבל כן. אז כל מי שהיה אי פעם באצטדיון יד אליהו יודע ששם אריאל שנבל כתב את זה הבוקר, זה, אתה יודע, זה 10,000 איש בתוך אולם, זה איזושהי אווירה מטורפת, והוא העלה היום תמונה של האולם הזה ריק, ואומר, 10,000 איש זה בעצם היום פטירתם של יותר מ-10,000 איש שנפטרו ממחלת מגפת הקורונה, יותר נכון, וזה לצערנו הרב עובר די בשקט, מתחת לרדאר, אנחנו לא מבינים את גודל האירוע הזה. בדיוק כזה אנחנו רוצים לדבר עם יאיר קראוס, עיתונאי מקור ראשון וכתב הבריאות בעיתון, ואחד שמסקר מקרוב את המגפה. שלום חברים. אז 10,000 מתים, 10,000 מתים, זה נראה לך משהו שציפינו להגיע למספר הזה? כן, וגם לא בכדי לא מדברים על זה, זאת אומרת, גם היום שוטטתי בעמודי הטוויטר של ראש הממשלה, של שר הבריאות, אותם אנשים שאמונים ואחראים, ועליהם האחריות לאירוע הזה, ואנחנו רואים שמבחינתם הקורונה בקושי קיימת, אם בכלל, אצל ניצן הורוביץ בכלל, אין קורונה, יש בעיקר ציוצים, שוב ושוב ציוצים על הטבות של הלהט"ב, בעצם הוא מיישם על 100% את המדיניות שלשמה הוא הגיע למשרד הבריאות בעת הקורונה, דאגה לזכויות הלהט"ב, זה חשוב וזה טוב. הבעיה היא שעל זכויות חולי הקורונה, זכויות 10,000 בני אדם שמתו, ורק בחודש האחרון מעל 1,000 בני אדם כנראה שהוא פחות דואג, ובכלל אנחנו רואים מהתחילת כינון הממשלה, המדיניות הזאת של החלת המתים היא עובדת נהדר, היא עובדת נהדר פשוט כי לא מדברים עליהם, כאשר לא מדברים על המתים אז לא צריך להכיל אותם, וזה היום, ככה אנחנו מציינים 10,000 נספים. מעניין מה קורה עם הממשלה הקודמת, זה היה קורה, איך הכותרות בעיתונים היו נראות? בואו נאמר זאת כך, לממשלה הקודמת הייתה כל הזמן, גם ימין וגם שמאל נופלים בפוזיציה הזאת, אבל ביבי, אבל ביבי. גם על ביבי הייתה לי ככתב בריאות שמסקר את הקורונה ועוד זוכר את ה-27 בחודש בפברואר כאשר גילינו את חולה מספר 1, אותו מאומת מהפירט האדום. גם לאורך הקדנציה של נתניהו הייתה הרבה ביקורת, לא הייתה אכיפה והיו הרבה הרבה כשלים וביקרנו אותם. זה נדמה פתאום, אתה יודע שאי אפשר לבקר את הממשלה הנוכחית על ההתמודדות עם הקורונה, כי כל פעם כשאומרים משהו אז אומרים אבל ביבי, אבל ביבי, אבל ביבי. ביבי לא אחראי כרגע, אין ביבי במפה הפוליטית שקשורה לקורונה. מי שקיבלו את ההחלטות, מי שאחראים על המדיניות של ההדבקה ההמונית ועל התוצאות הטרגדיות של המדיניות הזאת, זו הממשלה הנוכחית. נכון. אין פה עניין של פוזיציה, אין פה עניין של כן ביבי, לא ביבי, או רק ביבי, או גם ביבי. אבל הם לא תופסים אחריות גם על זה, הם מבחינתם נעלמו. מבחינתם האירוע תם הטקס, נגמר האירוע. יש פה שתי נקודות בהיבט הזה, שהדיון חייב להתייחס אליהן. הנקודה הראשונה היא שבנט כתב את הספר איך לנצח מגפה, ועשה קמפיין של שנה וחצי, שבו הוא הבטיח מדיניות הפוכה ב-180 מעלות, למה שהוא עשה, ולכן זה מציג או על התפקוד שלו, או על זה שהוא רקד על אדם כשהוא לא היה בתפקיד ראש הממשלה ועשה קמפיין ציני בזמן מגפה. כלומר, אחד משני דברים, או שבסטנדרטים שלו הוא נכשל, או שבסטנדרטים שלו הוא עשה ריקוד על אדם. זה ההיבט הראשון. אבל ההיבט השני הוא שאי אפשר להתעלם מזה שרוב הציבור, אחרי השנתיים של המגפה, פחות או יותר, אין לו השגות דרמטיות על המדיניות של הממשלה שהייתה פה. כלומר, אנשים לא, אפשר, מן הסתם רוצים תוצאות יותר טובות, וגם כשאתה עושה את הסקר, סקרי דעת קהל, רוב הציבור נותן ציון גרוע, אבל הציבור לא היה מגבה את הממשלה אם היא הייתה הולכת להחלטות קשות, על הגבלות קשות וכן הלאה. כי לא צריך את זה גם. הרי בוא, לממשלה הקודמת לא היה חיסונים, הם היו במציאות. באמת היסטרי. כן, זה גם ספין. אתה מבין, אנחנו כל היום, כבר חודש ומשהו, מנהלים שיח של ספינים. אנחנו פשוט, כאילו, הממשלה, היחצנים של הממשלה, זורקים לנו ספינים, ואנחנו עסוקים בלילוש את הספינים במקום לדבר על האמת. גם הסיפור עם הסגר, אז, זאת אומרת, אבל אם לא סגר, הגבלות קשות, מה אפשר, כשאתה מדבר עם בכירי מערכת הבריאות, יאיר, מה הם מציעים שאפשר להוריד, שהיה אפשר להוריד את מספר הנפגעים בצורה משמעותית, בלי להגיע לאמצעים דרסטיים של הגבלות קשות על הכלכלה? אז אנחנו ראינו את דוחות המומחים של פרופסור בליצר, וגם דוחות מתמטיים ברורים, שדיברו על, כבר בשלב הראשון, אם היו מורידים במעט ב-20% את ההתקהלויות, זאת אומרת שאם לא כל ערב היו מאפשרים בארנה ובכל מקום, באולמות ענק, בארנה ובמנורה, התקהלויות של 30-40 אלף איש, רבים מהם בלי מסכות, זה היה מצמצם מגעים, היה אפשר בצורה
קלה יחסית, בלי פגיעה משמעותית במשק, כי גם ככה הכלכלה נפגעה מאוד בחודשים האחרונים, היה אפשר להוריד את התחלואה, את ההתפרצות, להאט את הקצב של התחלואה, ולא להגיע למצב שבו בתי החולים קרסו מתחילת הטיפול הרפואי שלהם. הייתה פה קריסה בשירותים הרפואיים, אבל חלק מהנדסת התודעה זה בואו נדבר על האם מתים מקורונה או עם קורונה, ועד כשסיימנו לדבר על הספין הזה, בואו נדבר על הספין שלא נעשה סגר, ועד בואו נדבר על הספין אחר שיחילו אותנו. ובמקום לדבר על, על, על הנחויות, במקום לדבר על אלפים של אלפים של חולים קשה, שהיום הם נחים עם תופעות פוסט-קוביד ולון קורונה, במקום לדבר על המצב בבתי החולים, על חוסר הערכות, על חוסר מוכנות של המערכת, אנחנו עסוקים בלדבר כל הזמן על הדברים שרוצים שאנחנו נדבר, האם הם מתומי קורונה או עם קורונה. נכון, וזאת הבעיה, כי התקשורת בכלל מחבקת את הממשלה, הממשלה בכלל לא רוצה לדבר על על הכישלון, וזה וואחת כישלון מה שקרה פה. זה לא רק זה, אתה זוכר זה, אמור, זה עמוק יותר אפילו, אבל אני רוצה למסגר את השיח הזה, בצורה קצת יותר רחבה, מכן ביבי או לא רק ביבי, או, זאת אומרת, זה לא קשור לביבי או לא רק ביבי, יאיר. כן, אבל זאת אומרת, השאלה אם להטריג את הממשלה או לא, יש פה גם תקשורת שחוטפת מכה כלכלית קשה במגבלות. זאת אומרת, ברגע שאני גורם למגבלות, זאת אומרת, אני אגרום לממשלה לנקוט בצמצום התקהלויות, אני יוצר פגיעה בפרסומים, אני יוצר פגיעה כלכלית, כמו שאני מזכיר לכם, איך מחאת האוהלים מתה? מחאת האוהלים מתה, ביום שבו סופרסל ושאר הטייקונים הפסיקו לפרסם, כי הם הבינו שפרסומות בחצות 12 בערוץ 2 לא עוזרות להם, והן לא נדרשות בעת הזאת, ונגבר הפרסומים. ברגע שראו אותם גופי תקשורת שיש ירידה בפרסום, הבינו את המשמעות של ירידה בפרסום, והפסיקו לסקר את מחאת האוהלים. ביום הזה מחאת האוהלים גבעה. פשוט נמוגה. כך גם עם הקורונה, אנחנו רואים שגם לציבור יש חוסר עניין. זה כבר לא מקליק. ידיעות הקורונה מגיעות לסוף המהדורה. ולכן גם, איך אומרים, העם נקע נפשו. וכאשר אומרים לעם, כבר בתחילת ינואר, שזו הצטננות קלה, וליברמן אומר שבכל העולם מתו אולי 14 איש מהאומיקרון, ומשחררים הכל, והממשלה במשך חודש וחצי עסוקה רק בשחרור ופתיחת הקלות, במקום לעשות שום צעד אחר כנגד, חוץ מהחיסונים הרביעים, שגם זה לא הייתה הצלחה אדירה, אבל כן בהחלט זה הוביל לירידה והתמותה, וזו הייתה החלטה בדיעבד נכונה. אבל צריך להבין, יש פה המון כוחות כלכליים, המון השלכות לאירוע הזה, ואני מניח שגם לכלי התקשורת היה נכון לחגוג את תם הטקס. בסוף הרי, אני אגיד לכם, בסוף הממשלה אימצה את הקו של פרופסור לס. אוקיי, שזוכרים אותו מהתחלת הקורונה, זה הכל שפעת. הממשלה אמרה, הממשלה הנוכחית אמרה, טוב, זה באמת, הנה, זה יצננו קלה, וליברמן מה שאתה אמרת. ועובדה, הנה, אפילו אור, נכון, אתה אור המפיק מאחורי הזכוכית. אני רואה את הכל, הוא אחרי קורונה, נכון? אני רואה את הכל שתי דקות, ממשיך להשתעל פה, ממשיך לזה, הוא שלילי, כן, הכל בסדר. אבל עדיין יש תופעות פוסט קורונה, ומספרים שאתה יודע, לפני שנה המספרים האלה נראים לנו כל כך הזויים, 100 אלף איש ביום. היו יותר, בוא, הגיעו פה ל-80 אלף מאומתים ביום. משוגע. זאת אומרת שהיו 200-250 אלף נדבקים ביום, אני לא יודע מי לא נדבק, אני לא נדבקתי, אבל אני לא יודע מי חוץ ממני. אתה לא מודה. נכון, היו לנו כמה מיליונים שנדבקו. בסופו של דבר, שהיה אפשר למנוע אותם, היה אפשר למנוע את זה. גם אם הוא קון קל יותר, בסוף הדבר הסטטיסטיקה, אתם יודעים אבל מה זה, הרוג אחד זה עולם הם לא, 1,000 הרוגים זה סיפור סטטיסטי. ומה זה 10,000 מתים? סטטיסטיקה, אחד מתים, אנחנו מקבלים את זה, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים שאנחנו מגיעים להיקפים גדולים עם וריאנט קל יותר, זאת אומרת שהיינו יכולים פחות להיות מוטה אילו היינו מונים את ההדבקות המוניות. ברגע שהחלטנו על מתווה של הדבקה המונית, החלטנו מתווה של הדבקה המונית בבתי הספר ובכל מקום, אז אנחנו חוק המספרים הגדולים, סטטיסטיקה. וזה פגע בסוף גם בכלכלה. 10% מאלף הם פחות מ10% מיליון. וזה פגע בסוף בכלכלה. באמת, אתה רואה בכל התרבות, בכל המסעדות, שהיה, הגל אומיקרון היה בסיאו, הם היו... כולם מרגישים את זה, כולם בואו, כל העסק שאתה נכנס מרגיש את זה. כולם מוגרים. 2021 מסתיימת עם צמיחה כלכלית גדולה, שישראל מגיעה לצמיחה כלכלית. אבל זו צמיחה מההייטק, זו צמיחה של ההייטק, זה כסף ענק שזורם משם. בואו, כל עסק שאני נכנס אליו, כל מי שאני מדבר איתו, כולם מרגישים בחודשים האחרונים ירידה דרמטית, לא של 3-4%, ירידה דרמטית בפריון. זה אין איך להחביא את זה. ולא מפרשים אותם, כי היו חיים כרגיל, כי הייתה שגרה כאן. נכון, הייתה שגרה, אבל הנה, לי יש עובדת, אוקיי, בארגון שאני ממנכ"ל אותו, שכבר חודש שלם לא מגיעה לעבודה, כי שבועיים היא הייתה עם הילדים בבידוד, ואז ילד אחד נדבק, היא הייתה איתו, ואז היא עכשיו נדבקה, חודש שלם, אתם יודעים, זה פוגע קשה בעבודה, ומי יחזיר, מי ישלם על הימים האלה? זה יוצא בסוף מהכיס של הארגון.
תבין, והכל, כל הממשלה החליטה, עסקים כרגיל, כי היא לא רוצה לפצות אף עסק, אבל עסקים לא יכולים להמשיך כרגיל, ומה שקורה זה, בסוף, הכל נופל על העסקים, והכל, מסעים, עם 10,000 מתים, וכי אנחנו מקבלים, זה באיזה שוויון נפש, אבל זה לא, זה יצדיון יד אליהו מלא, 10,000 איש שזה עולם ומלואו, ואנחנו, בסדר, זה רק שפעת. תחילו, תחילו. כן, תחילו את ה... זה באמת, זה נורא ביום. רגע, שאלה האחרונה, יאיר, אתה חושב שזה משהו ש... זהו, זה הגל האחרון לדעתך? יש תקווה. זאת אומרת, אתה יודע, אני כבר מתבייש לומר תקווה, כי תוכנית הממשלה בחודשיים האחרונות הייתה תקווה, והתחלפה מהר מאוד, איבדנו תקווה. אבל יש תקווה שהווריאנט הזה יהיה הווריאנט האחרון, ומכאן תהפוך המחלה לאנדמית. זאת אומרת, שיהיו וריאנטים חדשים שהם יהיו אולי יותר מדבקים, אבל פחות קצלניים. אבל אי אפשר לדעת, זאת אומרת, אפשר לקוות, אבל אי אפשר לדעת ולקבוע מה... זה קשה לדעת. הבעיה הגדולה שאם מגיע הווריאנט אלים יותר, קטלני יותר, אני לא בטוח שכבר יהיה שער ציבור שיסכים להסכים ולהתמודד איתו. נכון, אגב, יש גם... זאת אומרת, כבר הוכחנו וכבר הציבור ראה שהקורונה פוגעת בחלשים, בעניים, במסכנים, ומי שחזק ומי שיש לו במעמד סוציו-אקונומי גבוה יותר, הוא חסין כביכול מהקורונה. תבוא עכשיו וריאנט קטלני יותר, אני כבר לא רואה את החזקים שמוכנים שיפחדו ממנה. יש פה באמת בעיה בגלל הציבור. אני רואה בעיקר גם הרבה אנשים שהם עדיין עם פוסט. הנה, עכשיו בדיוק אחד מהמאזינים, מאיר פרוליכמן אומר, אבל הקורונה, אני כבר עם כאבי שרירי ונפיחות ברגליים כבר כמה שבועות מאז הקורונה בקושי מצליח לדרוך. באמת, אני שומע את זה הרבה, שומע את זה המון. מטורף לגמרי. טוב, יאיר קראוס, עיתונאי מקור ראשון, הוא כתב בריאות בעיתון, תודה רבה לך. תודה לכם, בריאות. רפואה שלמה. תודה, יאיר. טוב, אנחנו רוצים לפרסומות.